שלום. בואו נבדוק את היתרונות שתקבלו מהמערכת. יתרון ראשון הוא מעורבות לקוחות משופרת, שילוב מדיה דיגיטלית, רשתות חברתיות, דפי נחיתה, באופן מלא עם מערכת הטלפוניה. זה אומר, עסקים יכולים להציע ללקוחות מספר ערוצים לתקשר איתם ולעבור מערוץ לערוץ בזמן חי. גמישות זו מאפשרת ללקוחות לבחור את שיטת התקשורת המועדפת עליהם, מה שמוביל להגברת המעורבות ושביעות הרצון. יתרון נוסף שתקבלו הוא יעילות משופרת. שילוב מדיה דיגיטלית עם מערכת הטלפוניה מייעל את תהליכי התקשורת ומשפר את היעילות. תוספת אוטומציה מפחיתה את זמני התגובה ומגבירה את הפרודוקטיביות הכוללת. לדוגמה, צ'אט-בוטים אוטומטיים יכולים לטפל בפניות לקוחות נפוצות בפלטפורמות העברת הודעות, ולהשאיר לסוכנים אנושיים להתמקד בנושאים מורכבים יותר. אוטומציה זו מפחיתה את זמני התגובה ומגבירה את הפרודוקטיביות הכוללת. אני מדגיש שמדובר כאן בחוויה מרובת ערוצים. שילוב מדיה דיגיטלית עם טלפוניה מאפשר לעסקים לספק חוויה רב-ערוצית חלקה. לקוחות יכולים להתחיל שיחה בפלטפורמה אחת ולהמשיך אותה בפלטפורמה אחרת מבלי לאבד את הקשר. המשכיות זו משפרת את שביעות הרצון והנאמנות של הלקוחות. בואו נדבר על איסוף וניתוח נתונים טובים יותר. המערכת שלנו מקלה על איסוף נתוני לקוחות יקרי ערך מכל הערוצים בזמן חי, כולל היסטוריית תקשורת, העדפות ומשוב. ניתוח נתונים אלה נותנים לכם תובנות על התנהגות לקוחות, העדפות ומגמות, הצפה של כשלים, ומנקדים את התנהלות הנציגים. הדוחות במערכת מאפשרים לעסקים להתאים את אסטרטגיות התקשורת שלהם, לשפר את השירות, תוך כדי חיסכון כספי משמעותי. ולא פחות חשוב הוא היתרון של חיסכון בעלויות. העבודה עם המערכת מביאה לחיסכון משמעותי בעלויות כוח אדם בתשתיות, וממקסמת רווחים. אז תאמו איתנו זום כדי שנוכל להדגים לכם מערכת חיה. תודה על הצפייה.